פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויילך. אמנם מתקרבים כבר לסוף ספר דברים, אבל השבת היא השבת הראשונה של שנת תשע"ז. השבת נקראת בשם שבת תשובה על שם הפסוק מההפטרה שנקרא בשבת זאת פסוקים בהנביא הושע: שובה ישראל עד השם אלוקיך כי כשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל השם, אמרו אליו כל תישא עוון וכך טוב ונשלמה פרים שפתנו. לפני שנתחיל לדבר על ענייני יום הכיפורים, היות וזה השיעור האחרון לפני יום הכיפורים, נעמוד על נקודה קטנה לפרשת השבוע וממנה נגיע בעזרת השם לעבודת יום הכיפורים. פותחת הפרשה: וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. רבותינו המפרשים שואלים שאלה מאוד פשוטה: מה זה וילך משה? לאיפה הוא הלך? וילך משה, התורה מספרת שהוא הלך לאיזה מקום, לאיפה הוא הלך? התורה לא כותבת לאיפה הוא הלך. וילך משה, אז התרגום יונתן בן עוזיאל אומר שהלך לבית אולפנה. הלך לבית אולפנה, כך כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, והמבאר על התרגום יונתן בן עוזיאל אומר שהלך כדי להוכיחם. וילך משה, הלך להוכיח אותם. הרמב"ן שואל להיכן הלך. אומר הרמב"ן: הלך משה ממחנה לוויה למחנה ישראל לכבדם, כי מי שירצה להיפטר מחברו הוא בא ליטול רשות ממנו. מדובר על יומו האחרון של משה רבינו בעולם הזה, זין באדר. משה רבינו עומד לפני הסתלקותו, ומשה רבינו יוצא ממחנה לוויה ללכת לנחם, ללכת להיפרד מעם ישראל. בספר אוזניים לתורה, בפרשת השבוע, שואל המחבר הרב זלמן סורוצקין: משה רבינו רוצה לדבר עם עם ישראל, למה הוא צריך לצאת ממחנה לוויה ללכת למחנה ישראל? הקדוש ברוך הוא בשביל זה נתן למשה רבינו חצוצרות, והחצוצרות, אומרת התורה, שהיו לך למקרא העדה, שתרצה לקרוא לעם ישראל, תרצה לדבר איתם, תתקע בחצוצרות ועם ישראל מיד מגיע. אז למה משה רבינו צריך ללכת, כמו שאומר הרמב"ן, ממחנה לוויה למחנה ישראל, יתקע בחצוצרות וכולם יבואו אליו? אומר הספר אוזניים לתורה: ואולי מפני שמת משה רבינו באותו יום, הרי וילך משה מדובר על יום פטירתו, הוא מת באותו יום, לא קרא את עם ישראל אליו על ידי חצוצרות, מסיבה אחת, משום שאין שלטון ביום המוות. יומו האחרון של משה רבינו כבר לא היה לו שלטון, אז החצוצרות נגנזו ממנו ולא יכל לקרוא אותם באמצעות החצוצרות. שואל האוזניים לתורה: אז למה הוא לא קרא אותם על ידי שלוחים? ישלח שלוחים ויביא את עם ישראל. למה משה רבנו צריך ללכת ממחנה לוויה למחנה ישראל? נאמר בהמשך הפרשה, כתוב בפסוק כ"ח: הקילו אליי את כל זקני שבטכם. אז משה רבנו מבקש עוד להקיל אותם. דבר נוסף הוא שואל: למה משה רבנו הלך לבד? וילך משה, בכל המקומות כולם, איפה שמשה רבינו הלך, הגיע איתו יהושע. ויהושע נער לא ימיש מתוך האוהל, תמיד איפה שמשה רבינו הלך, יהושע היה צמוד אליו. כאן משה רבינו הלך לבד, מאיפה אנחנו יודעים? כי כשמשה רבינו היה במחנה ישראל, הוא קרא אליו את יהושע. בהמשך הפרשה כתוב: ויקרא משה ליהושע, ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ. אז אם כתוב שהוא קרא לו, זה סימן שהוא לא היה לידו. שואל הספר אוזניים לתורה: למה משה רבינו הלך לבד בלי ליווי של יהושע? כל הזמן הוא נמצא עם יהושע ועכשיו הוא נמצא לבד, יהושע איננו, מה מונח כאן? אומר הספר אוזניים לתורה יסוד מאוד מעניין. הוא מביא גמרא
במסכת ברכות דף נ"ה אומרת הגמרא, אין מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן נמלכים בציבור. הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבינו שלא ממנים פרנס על הציבור, אלא בהתייעצות עם הציבור. כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. הראיה שהקדוש ברוך הוא מסר את העבודה במשכן לבצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לך תשאל את עם ישראל אם הם מקבלים על עצמם את ההנהגה של בצלאל בן אורי בן חור, שהוא זה שיעשה את המשכן. אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם לפניך הוא הגון, אם אדם בצלאל מוצא חן בעיניך, ודאי שלפני עם ישראל הוא הגון, אז למה צריך ללכת לשאול אותה? אלא אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אף על פי שלפניי הוא הגון, עם כל זה אני מבקש ממך שתלך ותשאל את עם ישראל אם הגון לפניהם בצלאל שיעשה את המשכן. רואים מכאן, אומר הספר אוזניים לתורה, שלא ממנים פרנס על הציבור לפני שנמלכים בציבור. משה רבינו באותו יום אמור להעביר את ההנהגה ליהושע בן נון. משה רבינו עומד להסתלק מן העולם. הוא אומר לעם ישראל, הוא לא יכול להיות לצאת ולבוא. למה? כי הגיע הזמן של יהושע למלוך. אם הגיע הזמן של יהושע למלוך, הוא כבר לא יכול להנהיג. אבל משה רבינו הולך להימלך בציבור. האם לקבל את יהושע כמנהיג או לא? הוא הולך לשאול את עם ישראל. הוא הולך לשאול את עם ישראל אם לקבל את ההנהגה, אז הוא נועץ איתם. אומר הספר אוזניים לתורה, לכן הוא לא לקח את יהושע. הוא בא לשאול את עם ישראל אם מקובל עליהם ההנהגה של יהושע בן נון. לא יכול להיות שהוא ישאל אותם כשיהושע נמצא שם. אז לכן וילך משה, הלך לבד, אף אחד לא היה איתו. היות ואף אחד לא היה איתו, משה רבינו אמר לעם ישראל, אני עומד למנות את יהושע, האם יש למישהו טענה, האם מישהו יש לו הערות על המינוי? וכל זה הוא עשה כשיהושע איננו. ואחר שעם ישראל אמר שיהושע רצוי, ויהושע הוא מנהיג שעם ישראל מוכן לקבל אותו, מה הוא עשה? מיד ויקרא ליהושע, ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה לארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם. פירוש הדבר, וילך משה, אומר הספר אוזניים לתורה, הלך, כמו שאומר הרמב"ן, ממחנה לוויה למחנה ישראל, אבל המטרה הייתה כדי להיוועץ בעם ישראל אם הם מוכנים לקבל את ההנהגה של יהושע, ולכן הוא לא לקח איתו את יהושע, אלא הלך לבד. אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. הכלי יקר בפרשת השבוע אומר שמשה רבינו הלך להוכיח אותם ולהורות להם דרך תשובה. כותב הכלי יקר, וילך משה שהלך מאוהל לאוהל אל כל אחד מישראל, והיה מדבר אל ליבו את הדברים האלה. מה זה הדברים האלה? דברים זה תשובה, כמו שנקרא בעזרת השם בהפטרה בפרשת השבוע, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אז הפרשה פותחת, וילך משה וידבר את הדברים האלה. מה זה דברים? הכוונה לתשובה, שנאמר קחו עמכם דברים ושובו אל השם. כן? כן. מה הבעיה? איפה בר כפרה? על מה הוא מדבר? על איזה פרשה? על מה? איפה כבודו מדבר? כן. בר כפרה לא מדבר על פרשת וילך. אה? תסתכל בגמרא, זה גמרא מסכת ברכות דף סמך ג', הוא מדבר על פסוק במשלי. לא, לא. איזו פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה, זה פסוק במשלי.
בכל דרכיך דאהו, והוא יישר אורחותיך. זה הפרשה, לא פרשת וילך. זה לא 30 פסוקים, זה פסוק אחד. אז השאלה שלך עוד יותר גדולה. לא 30, ב-30 פסוקים זה פרשה, זה, עולים בזה 7 אנשים. פסוק אחד במשלי. על זה הוא מדבר. טוב, אז אמרנו, הכלי יקר אומר, שהכוונה בפסוק הזה אומר, הכלי יקר, הכוונה לתשובה. וילך משה וידבר את הדברים האלה, זו תשובה שנאמר, קחו עמכם דברים. שואל הכלי יקר, למה נאמר דברים? למה זה בלשון כפול, דברים, משמע שניים? כותב הכלי יקר, הוא הלך אליהם וזרזם על התשובה ועל הדרכים המסבבים התשובה. דיינו, השי שלומות שהזכרנו, ושניהם נכללו באומרו וידבר את הדברים האלה. הם דברי וידוי בין אדם למקום, והם דברי פיוס בין אדם לחברו, כי על שניהם נאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אם ככה, פרשת השבוע שלנו פותחת, וילך משה וידבר את הדברים, אומר הכלי יקר פרשת תשובה, השבת שבת תשובה, ומתחברים הדברים אחד לשני בסייעתא דשמיא. שבת תשובה עם פרשת וילך, והכל סובב מסביב לענייני תשובה. אנחנו היינו רוצים היום בסייעתא דשמיא לדבר על עניינים הקשורים לעבודת יום הכיפורים. כמה שיספיק לנו הזמן, נתפוס נושא אחד בסייעתא דשמיא ונלמד ממנו. יש לנו כאן יסוד גדול מאוד בעבודת השם. ביום הכיפורים אנחנו בעזרת השם יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא להתוודות לפניו 10 וידויים. 10 וידויים בסדר של אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי וכו'. אומר הלבוש בסימן תפרי שחף, ומכוונים לומר לפחות 10 וידויים ביום זה, כנגד 10 פעמים שהיה מזכיר הכהן גדול את השם המפורש ביום הכיפורים. הכהן הגדול ביום הכיפורים היה מזכיר את השם 10 פעמים. בעם ישראל, כששומע את השם המפורש יוצא מפי כהן גדול, היו נופלים על פניהם והיו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר המהריל, ו10 וידויים ביום הכיפורים, 2 בליל יום הכיפורים, 1 לציבור ו1 לשליח ציבור, וביום 4 לציבור ו4 לשליח ציבור, כנגד 10 קידושין שקידש כהן גדול את עצמו במקדש, וכנגד אלו יכוון האדם להשלים 10 וידויים, בין לעצמו בין לשליח ציבור. בספר אליהו רבה בשם המהרי וייל, 10 וידויים ביום זה, דיום הכיפורים הוא בעשור לחודש, ועשור הוא קודש קודשים, לכן מתוודים 10 וידויים. בקולבו בסימן עין מביא מדרש בפרשת כי תישא, נאמר בפסוק, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך. מביא הכל בו מדרש, כיוון שעשו ישראל אותו מעשה, הכוונה לעגל, היה הקדוש ברוך הוא כועס עליהם. התחיל אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הרף ממני ואשמידם. אמר לו משה, ריבון העולמים, על מה אתה כועס? על ישראל שביטלו 10 הדיברות? עברו על העגל, עברו על אנוכי ולא יהיה לך. אמר לו משה, יש להם מכאן להיפרע. יש להם ממה להיפרע על האבון שהם עשו. אמר לו, מניין? אמר לו, ייזכר שניסית את אברהם אבינו ב10 ניסיונות. ויצאו 10 ב10. 10 ניסיונות שניסית את אברהם אבינו, כנגד זה יש לנו את 10 הדיברות. הווי, זה מה שאמר משה, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך. הוא אומר, הכל בו, וכנגד זה, אנו מתוודים עם השליח ציבור 10 פעמים בו ביום. אז 10 וידויים כנגד 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו, שזה היווה כפרה על חטא העגל. סדר הוידוי
בנוי לפי הסדר של א' ב'. א', ב', ג', אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הבינו וכו'. הסדר הזה מכוון לפי סדר א' ב', כותב הבן איש חי, לפי שבו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. העולם נברא בסדר א' ב', קדוש ברוך הוא לקח כ"ב אותיות וברא את העולם. ידוע שהעולם הזה נברא באות ה', שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם. אומרים חז"ל בהי ברם. קדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה, ברא אותם באות ה'. את העולם הבא הוא ברא באות י', שנאמר גמרא מסכת מנחות, כי ביה השם צור עלמים. קדוש ברוך הוא ברא את שני העולמות, האחד באות י' ובאחד באות ה'. אם ככה כותב הבן איש חי, שסדר הבידוי הוא לפי סדר א' ב', בגלל שהעולם נברא, ואדם שחוטא פוגם בכל העולמות, אז לכן הוא צריך כפרה לפי סדר א' ב'. יש כאלה שאומרים שמגילת איכה גם היא כתובה בסדר א' ב', בגלל שכל חטא שאדם עושה משפיע בכל העולמות ומעכב את בניין הבית, לכן הבידוי מסודר לפי סדר א' ב'. במגילת איכה ככה א' ב' גם כן בבידוי. הבידוי הוא המצווה המרכזית ביום הכיפורים. אמנם אנחנו מתענים וישנם חמישה עינויים, אבל הדבר המרכזי שעושים ביום הכיפורים זה וידוי. כותב הרמב״ם פרק ב' הלכה ז', יום הכיפורים הוא זמן תשובה לכל יחיד ולרבים, והוא קץ מחילה וסליחה לישראל. לפיכך חייבים הכל לעשות תשובה ולהתוודות ביום הכיפורים. כותב הרמב״ם, ומצוות וידוי ביום הכיפורים שיתחיל מערב היום, קודם שיוכל, שמא ייחנק בסעודה קודם שיתוודה. אז הוידוי מתחיל ממתי? השנה יום הכיפורים יום רביעי, ביום שלישי בתפילת מנחה בשעה אחת בצהריים מתחיל להתוודות, עוד לפני סעודה מפסקת. למה הוא לא מתוודה כבר ביום ראשון? שמא ייחנק ביום ראשון, שמא ייחנק ביום שישי. למה הוא לא מתחיל להתוודות כבר עכשיו? התשובה היא שהרמב״ם הבין ולמד שקדושת יום הכיפורים מתחילה מערב יום הכיפורים בצהריים. מאז מתחיל קדושת היום הקדוש שנקרא יום הכיפורים. כותב הרמב״ם, ואף על פי שהתוודה קודם שיוכל, חוזר ומתוודה ביום הכיפורים, בליל יום הכיפורים, ערבית, וחוזר ומתוודה בשחרית ובמוסף ובמנחה ובנעילה. והיכן מתוודה? כותב הרמב״ם, יחיד אחר תפילתו ושליח ציבור באמצע תפילתו בברכה רביעית. כותב הרמב״ם, פרק א' מלכות תשובה, כל מצוות שבתורה בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהם בין בזדון ובין בשגגה, כשעשה תשובה וישוב מחטאו חייב להתוודות לפני הקל ברוך הוא, שנאמר איש או אישה כי יעשו והתוודו את חטאתם אשר עשו, זה וידוי דברים. וידוי זה, אומר הרמב״ם, מצוות עשה. כיצד מתוודים? אומר, אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך ועשיתי כך וכך, והרי ניחמתי ובושתי במעשיי, ולעולם איני חוזר לדבר זה. וזה עיקרו של וידוי. וכל המרבה להתוודות ומעריך בעניין זה, אומר הרמב״ם, הרי זה משובח. רבותיי, המילים הרי זה משובח אנחנו מכירים בעל פה מליל הסדר. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. מילים כאלה של הרמב״ם מלמדות אותנו מה חובת היום.
להרבות בבידויים. וכאן אני רוצה לומר דבר. בני אדם אומרים 10 פעמים, 10 פעמים אשמנו בגדנו ו10 פעמים על חטא. באשמנו בגדנו ישנם 24 תיבות, 22 אותיות, ובעוטף יש לנו עוד 2 נוספות. 24 וידויים. אחרי זה יש לנו 24 פעמים על חטא פעמיים. אצל בני עדות אשכנז חוזרים על כל עוד פעמיים, ואצל בני עדות ספרד אומרים פעם אחת מאלף לתף, ופעם אחת מתף לאלף, אני חושב. אז זה חוזר. אבל זה אותו דבר. חוזרים על 22 אותיות כפול 2 זה 44. חוזרים על זה 10 פעמים ביום כיפור זה 440 פעם. תוסיפו עוד 10 פעמים אשמנו בגדנו, זה עוד 240. כמה זה ביחד? 680 וידויים אומרים ביום הכיפורים חוץ ממנחה שלפניו. רבותיי, אדם שדופק על החזה ודופק הבינו והרשענו, זדנו, חמסנו, טפלנו, שקר, יעצנו רע, ולא יודע מה הוא אומר, אחרי זה הוא מתוודא על זה עוד פעם, על חטא שחטאנו לפניך בוידוי פה. אמרנו דברים בפה בלי שאנחנו יודעים מה אנחנו אומרים. אדם שלא מבין מה הוא אומר, הוא יכול לדפוק על החזה ולהגיד דם צפרדי הכינים. לא אותו דבר. אדם שהולך לבקש סליחה, חייב לדעת על מה הוא אומר סליחה. אתה בא למי שאומר סליחה, אומר, על מה אתה אומר סליחה? אומר, לא יודע, אמרו לי להגיד לך סליחה. איך זה נראה? זה נראה בקשת סליחה? אתה עושה את זה רק מה שנקרא בעברית, יויצזה. היום, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, ישנם ספרים, ישנם חוברות, ישנם דפים מעודכנים. מה זה אשמנו? איזה עבירות כוללות אשמנו? איזה עבירות כוללות בגדנו? החי אודום הביא את זה. אבל אם ייקח את החי אודום כולו, יש ספר היום, ספרונים קטנים. מי שלא רוצה להוציא כסף, יש את זה בדפים, אפשר לקנות, לקבל את זה בדפים. מי שרוצה, זה ספר מסודר. אתה מבין על מה אתה מתוודא. אתה מבין מה זה אשמנו ומה זה בגדנו ומה זה גזלנו, מה זה דיברנו דופי, אתה מבין כל פרט ופרט. אי אפשר לבוא להתוודות כשאתה לא מבין על מה אתה מתוודא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אילו כל וידוי שהיינו אומרים ודופקים על החזה היה עולה לנו 10 שקלים, כל וידוי היה עולה 10 שקלים. אדם הרי אומר אשמנו, אומר בגדנו, גזלנו, אתה הרי מודה, אחרי תופק על החזה, אומר אני אשם, אומר אשמנו, 10 שקלים, פיצוי, 10 שקלים, לא ביקשתי 100,000 שקל, כולו 10 שקלים פיצוי, אמרת אשמנו 10 שקל, כמה יש לו במהלך יום הכיפורים? 680, כמה זה יוצא? תפילת נעילה, גמרת, כמה אתה משלם? 6,800 שקל. כל בית כנסת היה מבסוט. אתם יודעים כמה אנשים באים ביום כיפור לבית הכנסת? כל אחד שיוצא משאיר שם צ'ק? 6,800 שקל, המחיה. אילו זה היה עולה 10 שקל, אני מבטיח לכם, שכל אחד היה קונה את החוברת הזאת, עולה 20 שקל, חוברת עם כל העבירות עד 2016. הכל בפנים. פותח, אומר, רגע, רגע. הבינו, לא שלי. אני בחיים לא עשיתי הבינו. העבירות האלה לא... ירד 10 שקל כפול 10, כמה הרווחת? 100. דבר ראשון כבר 6,700. הרצת עוד עבירה, לא שייך? לא שייך, עוד אחד, הרווחת כבר 200 שקל. מה, לא תגיד? אומר, לא. מה לא שלך? תגיד בלי כסף. למה? כי אני לא אומר, הביתי. הוא אומר, הבינו, תפוק, תגיד, אלה כולם. אני לא. אבל מה ששלך, תשלם 10 שקל. אני מבטיח לכם, כל אחד היה קונה חוברת. כל אחד קונה חוברת, אתה יודע על מה אתה אומר?
אתה מתוודא, תבין על מה אתה מתוודא. אי אפשר לבוא ליום כיפור ככה, בלתי אפשרי. ישנם חוברות מסודרות מחיי הודו, מהגוי מבילנה, מבארים מה זה, מה אתה מתוודא, מה זה הבינו, מה זה זדנו, מה זה חמסנו, מה זה תפלנו שקר, מה זה יצנו רע, מה זה כיוודנו, אתה מבין. טוב רבותיי, אומר הרמב״ם, אתה יודע, תיקח את הספר, אתה רוצה עכשיו שאני אקרא את כל זה? אם אני אגיד לך, אתה לא תקנה. תקנה את הספר, שזה היה נותן לך את ההפתעה. אה? לא, אביא לך את כל זה, זה 15 דברים רק בהבינו. אתה רוצה שאני אקריא את זה עכשיו, כל אחד, תקנה, כולו 20 שקל, אם אין לך, תקנה לו נשמת אמא שלי. אני אשלם. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת דבר ראשון, להסביר, להסביר עד כמה זה חשוב לקחת ספרים, לא שיש לי אינטרס, אתם יכולים לקחת מדפים בחיי הודו ולקרוא את זה בפנים, אבל בלתי אפשרי שאדם מתוודא ולא יודע מה הוא מתוודא. מה זה לצנו? מה זה לצנו? ליצנון. מה זה ליצנון? אמרתי בדיחה? מה אנחנו אומרים? כן, אבל זה עיקרו של יום. זה עבודה של היום. עבודה של היום להתוודות. אתה מתוודא על חטאים עכשיו. אז כל פעם, עכשיו, מזה תיקח כל השנה, תיקח את זה ותגיד כל השנה, תדע את זה בעל פה בעזרת השם. רבותיי, זו השאלה, אלה הדברים, ולמדנו מכאן יסוד נפלא בעבודת השם, בסייעתא דשמיא, העניין של הוידויים, שכל אחד צריך להתוודות. על דעת חכמים, אתה יכול לעשות תנאי, בהחלט אתה יכול לעשות תנאי. אני מה, מה? אתה לא צריך לזכור, אמרתי לך, 5 שקלים אתה קונה חוברת כזאת, חוברת, זה לא קשיח אפילו, חוברת, 5 שקל. אתה דופק ואתה קורא שם את כל העבירות שיש לך באשמנו. אחרי זה בגדנו, אחרי זה גזלנו, אתה דופק, אתה לא צריך להתאים את עצמך עם החזן, מדברים על בלחש. בלחש אתה לא צריך לשיר אשמנו, ואתה אומר, אתה לא שירים, אתה בשקט, אין שירים. יש מה? אין את הפירוש, יש שם בקצר בסליחות? אתה מדבר בסליחות? זה בקושי עבירות, בקושי. הרב, יקנה את זה, תאמין לי, אתה תברך אותי ואת כל עם ישראל. אני אומר לך בהמלצה, יש עבירות שאתה אפילו אתה לא מודע שיש כאלה עבירות. משהו נורא, כדאי לקנות את זה, אני אומר לך, בידע אישי. וידויים, פירוש על הוידויים. תלכו לכל חנות ספרים, פירוש על הוידויים ייתנו לכם. אני לא רוצה להמליץ על אחד, כי אחרי זה יגידו שיש אינטרסים במשהו. יש, תקנו, תמצאו, תמצאו, ברוך השם, עד יום כיפור יש עוד 4 ימים. רבותיי, מאיפה לומד הרמב״ם את מצוות הוידוי ביום הכיפורים? מאיפה הוא לומד את זה? פרשת נשוא, פרק ה' פסוק ו'. דבר את בני ישראל איש או אישה, כי יעשו מכל חטאות האדם למול מעל בהשם, ואשמה הנפש ההיא, והתוודו את חטאתם אשר עשו. אומרים חז"ל, מכאן מצוות הוידוי שאדם צריך להתוודות. איפה נמצא הפרשה הזאת? הפרשה הזאת בפרשת נשוא עוסקת בגזל הגר. אדם שגזל את הגר, אומרת התורה, והתוודו את חטאתם אשר עשו. אז המקור למצוות הוידוי נמצא בגזל הגר. שואל הספר אמרי אמת בשם החידושי ערים בפרשת נשוא, מדוע התורה לומדת את מצוות הוידוי דווקא מגזל הגר? למה גזל הגר, שם כתבה התורה את מצוות הוידוי? אני רוצה בעזרת השם להתחיל לפתוח נושא שהתעוררתי אליו בשנה שעברה, וממנו אני רוצה להגיע לחידוש עצום, והלוואי, הלוואי נתעורר מזה. רבנו יונה בשערי תשובה, הספר, הספר של תשובה שכל יהודי צריך שיהיה לו על השולחן כבר בראש חודש אלו, לא עכשיו, עכשיו זה כבר אוטוטוט כמעט מאוחר, אבל גם עכשיו אפשר עוד להוציא אותו. רבנו יונה בשערי תשובה בהתחלה פותח, מן הטובות אשר היטיב השם עם רועיו, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם ולנוס מפח פשעיהם. הוא כותב שמה עד כמה הקדוש ברוך הוא מחכה לעם ישראל שיחזרו בתשובה, כי הקדוש ברוך הוא יודע את היצר של עם ישראל, וטוב וישר על שם על כן יורה חטאים בדרך, וגם אם ירבו לשפשוע ולמרוד ובגד בוגדים בגדו
לא סגר באדם דלתי תשובה שנאמר שובו לאשר העמיקו שרה. ממשיך רבנו יונה באות ב' ודע כי אחותי אשר יתאחר לשום מחטאתו יכבד עליו מאוד עונשו בכל יום, כי הוא ידע כי יצא הקצף עליו ויש לו מנוס לנוס שמה, והמנוס היא התשובה, והוא עומד במרדו והוא ברעתו ובידו לצאת מתוך ההפכה ולא יגור מפניו והחמה, על כן רעתו רבה. מביא רבנו יונה את המשל הכי מפורסם, משל לקץ של אסתים שחבשן המלך בבית האסורים, וחתרו מחתרת פרצו ויעבורו ונשאר בהם אחד. בא שר בית הסוהר וראה מחתרת חתורה ואיש עודנו עצור, ויח אותו במתאו, אמר לו קשה יום, הלו המחתרת חתורה לפניך ואיך לא מיהרת ימלט על נפשך. רבנו יונה אומר משל מופיע בקהלת רבה במדרש, משל לחבורה של גנבים, חתכו חתירה יום חורפי אמצע טבת, ברקים רעמים עשו חור, יצאו בחשקת הלילה, 9 ברחו, 1 נשאר. בבוקר מגיע שר בית הסוהר, רואה אחד נשאר, תופס אותו, נותן לו מכות, הלו המחתרת חתורה לפניך, מדוע לא מיהרת ימלט על נפשך. עד כאן דברי רבנו יונה. מה הוא רוצה להביא בנמשל? יש תשובה, יש מחתרת, למה אתה לא יוצא? על זה שר בית הסוהר נותן לך מכות. החתירה היא התשובה, לא שחתרו, הקדוש ברוך הוא חתר לך את החתירה, החתירה של הבורא יתברך. יש לך חתירה לצאת, למה לא מיהרת לברוח? רבותיי, יכול להיות, גם יכול להיות. את המשל הזה מופיע ברבנו יונה, שאלתי מפי הרב שך זכר צדיק לברכה, שהייתי בישיבה, שאל הרב שך שאלה מאוד יפה, למה מגיע לאסיר הזה מכות? למה? מגיע לו תעודת הוקרה. אומר הבן אדם, קיבלתי 3 שנים, אני כבר יושב 2.5 שנים, יש לי עוד 2 חודשים בניקוי של התנהגות טובה, ואני בחוץ, מה אני צריך לברוח? יתפסו אותי, יחזיר אותי לכלא על 20 שנה, אבל לא, תן לי, אני גומר, סלמת, יברח מי שרוצה, אני לא בורח, מה, מגיע לו? אמר הרשח, מוכח מכאן, מוכח ברור, שהגנבים האלה זה לא גנבים 3 שנים, כולם על מאסרי עולם, כי אם זה גנב 3 שנים, אף אחד לא בא בטענה שהוא לא ברח. מדובר כאן במאסרי עולם, אנשים שיודעים שאין להם מה להפסיד. רבותיי, ישיבה בכלא באותם זמנים, זה לא היום כלא. היום כלא זה בית מלון. בית מלון. אוכל, 3 ארוחות ביום, מזגן בלי שקלים. עובד מזגן. מוזד מזגן, הייתי שם. יש שם בית כנסת, ברוך השם. יש שיעורי תורה מהבוקר עד הלילה. שיעורי תורה, באגף הדתי, שיעורי תורה. ברוך השם, אתה נכנס לשם, בית מדרש מלא אנשים, יושבים ולומדים, ברוך השם. נו. זה רעיון. אה? זה רעיון. לא, אתה יכול ללמוד פה. בכל אופן, רבותיי, מדובר במאסרי עולם, אמר הרב שך. מאסרי עולם, אחד שלא בורח מהכלא, אומרים, יש לך אפשרות לברוח, למה אתה לא בורח? על זה מגיע לך מכות. אמר הרב שך, למה מגיע לו מכות? אמר הרב שך, כי הוא בעל גאווה. למה הוא בעל גאווה? כי לרדת לתוך המחתרת, אמר הרב שך, צריך להתכופף. לרדת, להתכופף בתוך החור ולסחול. אומר, השחצן הזה אומר, אני נכנסתי ישר, אני יוצא ישר. אני לא מתלכלך. נכנסתי בדלת הראשית, אני יוצא בדלת הראשית. בן פורת יוסף, ככה אמר הרב שך. אחרי זה ראיתי בספר אחר, כמדומני באר אליהו שמו, אומר פשט אחר לגמרי, אבל לדעתי זה אמת לאמיתה. רבותיי, איפה יש יותר כבוד למלך? מאלה שברחו או מזה שנשאר? כבוד המלכות, איפה גדלה יותר? מהתשעה אסירים שברחו, או זה שנשאר בכלא?
זה שברחו. למה? מה אתה אומר? מי שנשאר? מי שנשאר? על אותו ספסל שתי דעות. יהודים, ברוך השם. רבותיי, רבותיי, לכאורה זה שנשאר אומר, הנה, אני אדם ישר. אומר הספר הזה יסוד כל כך נכון. אמנם הכותרת הראשית מחר בעיתונות תהיה 9 אסירים מסוכנים ברחו באישון לילה, אסירים מסוכנים ביותר. שירות בתי הסוהר מינתה את הגונדר, ועדת חקירה ממלכתית. יושב ראש שבית הסוהר גונדר זה הלך הביתה. פיין. אבל הכותרת הזאת שמופיעה בעיתון מכניסה פחד בלב כל התושבים. למה? אומרים האנשים, אם אסירים כאלה מסוכנים ברחו, למרות שהם סיכנו את החיים שלהם. למה? תאר לעצמך שלמעלה הזקיף היה מגלה אותם שהם בורחים. מה היה עושה? יורה בכולם, הורג אותם על הרגע. היו האנשים האלה מוכנים להסתכן במוות, רק לא להישאר שם. מה זה מוסר מסר לכולם? רבותיי, תעשו הכל לא להיכנס לכלא. אבל אותו אחד שנשאר, מה הוא אומר? חבר'ה, טוב פה. 3 ארוחות ביום על חשבון המדינה, יש מזגן, כולכם מוזמנים. כל ההומלסים, ברוכים הבאים. יש מקום לישון, מסודר. אוכל, פעילות גופנית, יש בחצי ריצה, יש אימוני בוקר, אוכלים קרימלי, פרלי, בואו. מוזמנים, אוניברסיטה. נו, ברוך השם, תזמינו, כולם מוזמנים. אמנם מגיע לו מכות, אתה יודע למה מגיע מכות? כי אתה שנשארת, אתה מודיע לכולם, כולכם מוזמנים. רבותיי, אומר רבנו יונה, המשל הזה בא לדבר, רבותיי, אתה אדם שנשאר במצב שלו, מה הוא אומר? טוב לי במצב שלי. על זה מגיע לך מכות. בן אדם פוגש את החבר שלו ברחוב, רואה אותו עם לכלוך על החליפה. חלכלוך, יש לכלוך על החליפה. ממשה, תראה, יש לך פה קטן. עברת תחת עמוד חשמל, איזה יונה שלחה לך דרישת שלום. פה, תראה, יש לך פה כאן לכתף כזה, לכלוך. הוא כבר לא יכול לנגב, זה כבר יבש, מרוח. נו, ברוך השם, אני לא יכול לעשות כלום עכשיו, אני מהר עכשיו לשיעור. הוא אומר, בסדר, תבוא הביתה, תחליף את זה, תשטוף את זה, אקונומיקה, משהו. מחורת הוא פוגש אותו, עם אותו ג'יפה. אומר לו, משה, מה זה? שכחתי שיש ג'יפה. מילא בפעם הראשונה לא ידעת שיש קטם, אבל אומרים לך יש קטם. אם אתה נשאר עם זה, מה אתה מוכיח? טוב לי עם הג'יפה הזאת. אז זה התביעה. למה אתה לא מתנקה? יש לך אפשרות להתנקות. עד כאן דברי רבנו יונה. רבותיי, השנה שעברה, ביום הכיפורים, למדתי את שערי תשובה, ושאלתי את עצמי שאלה, שאלה לכאורה ככה, למה המשל בחר משל לקאט של ליסטים? למה הוא לא אומר קאט של רוצחים, קאט של מרגלים, קאט של מחבלים? תגיד משהו, ליסטים. ליסטים. מיד אמרתי לעצמי תשובה, למה הוא אומר ליסטים? כי מה היה כותב מרגלים? הייתי שואל למה מרגלים. אז הוא אמר ליסטים. אבל זה לא נגמר. כי לרבנו יונה יש עוד ספר. והספר הזה נקרא יסוד התשובה לרבנו יונה. מופיע במחזורים של האשכנזים לפני תקיעות. צריך לומר את זה ולבקש את זה ולקבל על עצמך קבלות שרבנו יונה אמר, אומרים את זה לפני תקיעות. הוא כותב שמה שאדם צריך להתחיל את דרך התשובה שלו, הוא צריך לא להתעסק עם הג'יפה של העבר. אל תתעסק עם מה שהיה בעבר, עזוב את זה. עזוב. כי אם אתה תתעסק בג'יפה של העבר, לא אף פעם לא תחזור לתשובה. כל כך הרבה חטאים יש לי, מה תעשה? תפתח דף חדש, תגיד ריבונו של עולם דף חדש, דף. אומר רבנו יונה, ביום ההוא ישליך מעליו כל פשעיו אשר עשה, ויעשה עצמו כאילו אותו היום נולד, ואין בידו לא זכות ולא חובה, וזה היום תחילת מעשה, ואז ישוב דרכיו ויפלס אורחותיו.
ומידה הזאת הביאהו לשוב בתשובה שלמה. רבנו יונה. כי אם לא יעשה עצמו כמשליך גילוליו, כובד האבונות ועוצם החטאים אשר עשה יבילו ולא ינוחו לשוב כי יבוש מחטאיו. מה ריבו של עולם, כל כך הרבה עבירות עשיתי. הייתי השבוע באיזשהו מקום. אחד אומר לי, הרב, אתה יודע כמה עבירות עשיתי? אין בגיהנום מספיק מקום להכניס אותי. השם ירחם, אני לא רוצה להגיד לך מה עשיתי. אתה מתעלה פה במקום אם תדע מה אני עשיתי. כך אומר, השם ירחם. אני לא רוצה להוציא מהפה שלי. אני חזרתי עכשיו בתשובה, אומר, אם אני חושב מה עשיתי בחיים שלי, אומר, ואני קראתי קצת בספרים, כפרה על עוונות, אין בגיהנום די להתעסק איתי. הגיהנום יגמר ואני לא. השם ירחם. אמרתי לו, אל תדבר ככה. האדם התחיל לחזור בתשובה, ברוך השם כבר יש לו זקן, ברוך השם. אמרתי לו, אל תתעסק עם העבר, אל תתעסק, תתעסק בתורה, תכתוש את עצמך בתורה, המאור שבתורה, זה התשובה המרכזית. השיבנו אבינו לתורתך, אל תתעסק בזה. אומר רבנו יונה, תדע לך, אם אתה חושב על הדבר, מה עשית בעבר, זה מטמטם אותך, לא תחזור בתשובה. כן? מה זה בידועים? אומר את הוידועים. כן, אבל לא לחשוב על זה כל הזמן. אתה חושב על זה כל הזמן, אתה לא אומר, אבל לא שם, איך אני אחזור בתשובה? כן, עושים וידועים, אומרים וידועים, אבל לא שאתה מתעסק עם זה כל הזמן. אם תחשוב כל הזמן, לכל החיים שלך תחשוב, על עוונות שהיית לפני שחזרת בתשובה. מה? זה נכון, אתה חוזר, אתה מדבר, אבל לא שאתה עסק בזה כל הזמן. אתה הולך לשאול, איך אני חוזר בתשובה, איך אני חוזר בתשובה, איך אני חוזר בתשובה, עשיתי עוון כזה, עובד. אדם שמתעסק עם זה לא עוסק בתשובה, זה עשה את היצר להתעסק בעוונות שבע עבר. אחרי שתיישב את עצמך, תלמד תורה, תהיה גדול בתורה, עכשיו מתחיל דרך תשובה, עשית עבירות, אין שום בעיה. תקבל לעצמך להתענות כל שני וחמישי. תקבל לעצמך כל סעודה, תענית הרייבד, מכל סעודה אתה משאיר קצת. כתוב במפרשים שזה יותר מתענית עצמה. אתה נמצא באמצע האוכל, אתה עוצר את עצמך באמצע האוכל. יש לך ברוך השם רבע עוף, אתה אוכל אותו, אומר ריבונו של עולם, אני מאוד רוצה לגמור את העוף, אני אוכל רק שמינית ממנו. שמינית, אני משאיר את השאר, זה נקרא תענית הרייבד. לא, לא, אתה לא זורק את זה. אתה לא זורק את זה. אתה מחזיר את זה לסיר, אתה לא נוגע בזה. אתה חותך את הרבע עוף, אומר, אני מאוד רוצה לאכול עכשיו רבע עוף, אני אוכל רק שמינית, וזה אני מחפר על מה שעשיתי עוונות. אתה עוצר את התאוות שלך באמצע. אז אמר לי אחד שהוא עושה את זה, אבל הוא לוקח מיד שני רבעים, ורק הוא אוכל אחד. טוב, אבל זה לא פתרון. זה לא פתרון, כי הוא כבר שבע ברבע. אני מדבר שהוא עוצר את עצמו. זה נקרא תענית הרייבד. טוב, רבותיי, ממשיך רבנו יונה. כי אם לא יעשה עצמו כמשליך גילוליו, כובד האבונות ועוצם החטאים אשר עשה, יבילו ולא יניחו לשוב כי יבוש מחטאיו. השבוע ראיתי את זה. במו עיניי. ולא יוכל להעיף פניו ולשוב. מה אומר ריבונו של עולם? חטאתי, יביתי, פשעתי וכזאת וכזאת עשיתי. עברתי ושניתי ושילשתי עד אין ספורות. ואיך אבוא לפניו כבושת גנב כי ימצא. איך אני בא למלך? כמו שגנב תפסו אותו על חם. אומר רבנו יונה. רבותיי, רבנו יונה לא אומר כבושת רוצח. לא אומר כבושת מרגל. לא אומר כבושת מחבל. כבושת גנב כי ימצא. גנב, אין משהו אחר. גנב! רבותיי, אשכנזים, יש להם תפילה שנקראת תפילה זקה. אומרים אותה לפני כניסת היום הקדוש, לפני כל נדרי, למי שמספיק קודם, כתוב להתוודות עוד לפני החשיכה, מי שלא מספיק אפשר להגיד אחרי כל נדרי. דברים נוראים על בידוי, שהניג החפץ חיים, יש כאן מה לומר לפני, דברים נוראים שכתוב כאן, אדם מתוודה, זה די דומה, בסגנון קצת שונה, לך אלי תשוקתי. שאומרים בני עדות המזרח, משהו די דומה, אבל בסגנון קצת אחר. בוידוי הזה, אדם מתוודה על כל החטאים שהוא עשה. מה צורת הוידוי? לוקח האדם את כל הגוף שלו, מהראש עד הרגליים, ועובר איבר איבר,
ומוכיח לעצמו שאין איבר בגוף שהוא לא חטא. אין איבר בגוף, פחד פחדים. הרי אתה קורא את זה, אתה מצטמרר. אני אקרא קטע אחד. ולא די שלא קידשתי את איבריי, אלא תימאתי אותם. בראת בי מוח ולב ובהם חוש המחשבה לחשוב מחשבות טובות וערעורים טובים, ולב להבין דברי קודשך ולהתפלל ולברך כל הברכות במחשבה טהורה, ואני תימאתי אותם בערעורים רעים, מחשבות זרות, ולא די בזה. אלא שידי ערעורים באתי לידי טומאה, פעם באונס ופעם ברצון. אוי לי, כי תחת המחשבות הטובות שיכולתי לברוא מלאכים קדושים, שהיו סנגורים ופרקליטים טובים עליי. תחתיהם בראתי משחיתים לחבל את עצמי. בראת בי עיניים ובהם חוש הראות לראות דברי תורה. ואני הלכתי ותימאתי אותם, להסתכל בנשים ובכל דבר טומאה. בראת בי אוזניים לשמוע, וככה עוברים עבר עבר. עבר עבר. מיששתי את כל איבריי ומצאתי אותם בעלי מומים, מכף רגל ועד ראש, אין בי מתום. אחרי שאתה גומר להתחנן, באתי לפניך בלב נשבר ונתקה, כעניים וכדלים וכרשים, ולבקש ממך מחילה, סליחה וכפרה על מה שחטאנו, שאבינו, פשענו לפניך. ידענו השם רשענו ואבון אבותינו, בושנו ונחלמנו להרים פנינו אליך, כבושת גנב כי ימצא. שוב פעם גנבים. כל הזמן, כולם, כל הראשונים, כל האחרונים, מתקני התפילות, אומרים שאנחנו גנבים ובאים לפני הקדוש ברוך הוא כמו גנב שתפסו אותו. רבותיי, שנה שעברה יום הכיפורים, אמרתי, ריבון הדעו כולם, כולם גנבים. כל היום גנבים. רבנו יונה כבושת גנב כי ימצא, רבנו יונה מביא מדרש, קט של איסטים שחבשן המלך, תפילה זכה, גנבים. חשבנו שגמרנו עם הגנבים. אני רוצה בעזרת השם להביא לכם מדרש. המדרש נמצא בתהילים, ילקוט שמעוני או תשי"ח. אשרי נשוי פשע כסוי חטאה. אומר המדרש, אתה מוצא ביום הכיפורים שטן בא לקטרג את ישראל, והוא פורט עוונותיהם של עם ישראל, ואומר, ריבון העולמים, תראו מה הוא פותח השטן, ריבון העולמים, גנבים הם ישראל. פתיחה לנאום שלו. עם ישראל גנבים. לא רוצחים, לא שודדים, לא מרגלים. גנבים. פתחנו עם המדרש של רבנו יונה ליסטים, כי כמו שאת בניו כי ימצא, השטן. והקדוש ברוך הוא פורט זכויותיהם של ישראל. מדרש ארוך מאוד, מי שירצה יעיין בו. מדרש פלא מופלא, שהיה ראש דבש עומד עליו. החתם סופר בדרושים עומד עליו. מדרש פלא. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. ביום הכיפורים אנחנו קוראים בתורה בבוקר פרשת החרמות, עבודת הכהן גדול ביום הכיפורים. הלוואי והשנה כבר נזכה שנראה את הכהן הגדול עומד ומייצג אותנו ביום הכיפורים בעבודה. קוראים את פרשת החרמות, עבודת הכהן הגדול. אחד מסיעי עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים היה שני הסעירים. סעיר אחד להשם, סעיר אחד להזזל. הדבר השני היה כניסת הכהן הגדול פעם אחת בשנה. הוא נכנס לפני ולפנים לקודש הקודשים אימה, עם כף מחתה ועליה כתורת. כתורת מיוחדת שהייתה דקה מן הדקה. בעזרת השם למנחה, קוראים גם כן החרמות. מה קוראים בהחרמות? בסוף הפרשה, פרשת הריות. שואלת הגמרא במסכת מגילה, למה קוראים את פרשת הריות במנחה? אומר רש"י, שמי שיש עבירות בידו יפרוש מהן, לפי שהריות עבירה מצויה, שנפשו של האדם מחמדתן ויצרו תוקפו. אומר תוספות, לפי שהנשים מקושטות לכבוד היום, לפי כך צריך להזכירם שלא ייקשלו בהם. תוספות במסכת מגילה. ובמדרש מביא תוספות. לכך קוראים בהריות לפי שישראל עושים רמז לקדוש ברוך הוא. כמו שכתבת בתורה, איסור לגלות ערווה,
כך לא תגלה ערוותם של ישראל באבונותם. אומרים לה, קדוש ברוך הוא, אסרת לגלות ערווה, אז אל תגלה את הערווה שלנו. מפטירים במה? גמרת קריאת התורה. במה מפטירים? יונה, פרק שלם, קוראים את כל הנביא. יש לנו פעמיים שקוראים את כל הנביא. אחד, את הנביא עובדיה, קוראים מההתחלה ועד הסוף, ביום הכיפורים, הנביא יונה. למה קוראים את יונה? כותב אבו דרהם ללמד את בני האדם שאין החוטא יכול לברוח מהשם. ראית, ברח, השיג אותו. בשערי ציון הוא כותב, כי האדם חושב כמה וכמה פעמים לייאש את עצמו, שאין יכול לתקן בשום אופן, ולכן יתנהג תמיד באופן, ואם יגזור עליו הקדוש ברוך הוא למות, ימות. אבל טעות הוא, שסוף דבר יהיה כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מנפשו שיתקן, מוכרח הוא שיתקן, ויבוא פעם ופעמיים לעולם הזה, ובעל כוחו יוכרח לתקן. אם ככה, למה לך עמל הזה? ראית, יונה ברח, עזר לו משהו? רדפו אותו, דג, דגה, זרקו, הגיע. אז למה לך למות ולסבול חיבוט הקבר, להגיע למעלה ולחזור עוד פעם? תגמור את זה עכשיו. תגמור עכשיו, תעשה תשובה. אם יונה היה הולך, לא יעבד כל הבוג'רס הזה. עד כאן דברי השערי ציון. מחזור ויטרי, למה קוראים מפטירים ביונה? לומדים מתשובת אנשי נינווה לחזור בתשובה. אנשי נינווה חזרו בתשובה, גם אנחנו צריכים ללמוד מזה. רבותיי, למה שלח הקדוש ברוך הוא את יונה לנינווה? מה היה האבון המרכזי שהייתה בנינווה? מה היה האבון שלהם? גזל. אומר הנביא, וישובו איש מדרכו הרעה ומן החמאס אשר בכפיהם. מהו החמאס אשר בכפיהם? אומרת הגמרא תענית את זין. אמר שמואל, אפילו גזל אדם מריש. מה זה מריש? קורה. ובנאו בבירה. הוא תקע את הקרש הזה, עשה ממנו כבר קיר. שובר והורס את כל הבירה כולה. הוא מחזיר את המריש לבעליו. אנשי נינווה עשו כזה תשובה שהלכו והחזירו קרשים. אחד בנה סוכה, פרגולה בחוץ, גנב קרש אחד מהשכן הזה, קרש אחד מהשכן הזה, ואחד בנה מהבניין ההוא, עשה תשובה, פירק את הסוכה, החזיר לכולם את הקרשים. אף על פי שמתקנת חכמים, תקנת השווים, לא צריך להחזיר את הקורה עצמה, אחרת אנשים לא יפרקו את זה. אמרו חם, אפשר לתת כסף. תבוא אליו, אומר אדון שלמה, סליחה, אני שחפתי לך את הקורה, אתה דוחה לך בחצר קורה, אני, זה אצלי בגינה. כך, כמה עולה קורה, ביררתי 80 שקל, כך קורה, כך 100 שקל עם ההובלה. בראבו, יצא ידי חובה. אנשי נינווה עשו תשובה, הוציאו קרשים מהקירות. אומר הירושלמי, לא. ואשובו איש מדרכו הרע ומן החמאס אשר בכפיהם, אמר רבי יוחנן, מה שהיה בכף ידיהם החזירו, ומה שהיה בשידת תיבה ומגדל לא החזירו. מה שהיה בבית החזירו. מה שקבעו בקירות לא החזירו. רבותיי, אני חוזר. בבוקר קוראים עבודת כהן גדול. אחד מהעבודות של הכהן הגדול היה סעירים. לאיפה שולחים את הסעירים? עזאזל. מה יש בעזאזל? מה יש בעזאזל? מי יושב שם? יושבים שם שני מלאכים. אחד קוראים לו עוזה, והשני קוראים לו עזאל. שני מלאכים שירדו למטה וחטאו באיזה חטא? עריות. אז קוראים את פרשת העריות ברמז של עניין השעיר לעזאזל. במנחה שוב פעם עריות. ובתוספת לזה קוראים גזל. לכאורה, כל אחד שואל את עצמו. בכל היום אמרת 10 וידויים. אשמנו, בגדנו, ג' גזלנו. 10 וידויים. במנחה אמרת עוד 2. עוד פעם אחת אמרת במנחה שלפני זה. 11. הגעת לנעילה, לא גמרת עם זה. בנעילה אתה מוסיף עוד קטע אחד. למען נחדל, מושק ידינו. שוב פעם גזל. רבותיי, זה לא נגמר. מאיפה לומדים את כל הדינים שצריך להתוודות ביום הכיפורים? מגזל הגר.
וידו יום הכיפורים מגזל הגר, אשמנו, בגדנו, גזלנו 10 פעמים. במנחה אתה קורא ספר יונה, גזל, ובנעילה נגמר היום, למען אחדל מעושק ידינו. רבותיי, ישנו פסוק בהפטרה שקוראים בשבת חזון. בשבת חזון אנחנו קוראים הפטרה של הנביא ישעיהו בן אמוץ. אומר הנביא ישעיהו בן אמוץ, גם כי תרבו תפילה, מה ההמשך? אינני שומע. למה? כי אתכם דמים מלאו. גם אם תרבו תפילה, אינני שומע, כי אתכם דמים מלאו. מה זה דמים? דמים, בפשט הפסוק זה רצח. אבל לדמים יש עוד. לדמים יש עוד משמעות. מה זה? כסף. השבוע איזה מישהו אחד הלך עם שקית עם התפוחנות, הביא לו כסף קטן, איזה מקולת פה. פתאום נפתחה השקית, נשפח לו כל השקלים שם, איזה 300 שקל כאלה קטנים. אז אחד צועק, שפיכוס דומים! שפיכוס דומים, טוב. נשפח לו הכסף, צעק שפיכוס דומים. גם כי תרבו תפילה, אומר הקדוש ברוך הוא. אינני שומע, למה? ידכם דמים עליהו. שואל הירושלמי, מאיפה לומדים? מאיפה לומדים שמתפספים עוד תפילת נעילה ביום כיפור? מה זה שונה מכל יום? מה זה שונה מפסח? שחרית, מוסף, מנחה. מאיפה הבאת עוד נעילה? מאיפה הבאת את זה? אומר הירושלמי שנאמר, גם כי תרבו תפילה. מה זה תרבו תפילה? מתי אנחנו מרבים בתפילה? נעילה. גם כי תרבו תפילה, אינני שומע. למה? כי אתכם דמים מלאו. רבותיי, גזל. חוץ מרצח, גזל. לכן בנעילה הוסיפו לנו, למען נחדל מעושק ידינו. משום שכל ריבוי התפילה הזאת מאיפה נלמד? גם כי תרבו תפילה אינני שומע. למה? כי אתכם דמים עליהו. רבותיי, מה מונח כאן? רב יוסף אנגל, בדרשה לשבת תשובה, שנת כמדומני תף רישיים, כותב, אמר רב יוסף אנגל, מופיע בספר אוצרות יוסף, הנה שורשי החטאים הם 3, הרע, לשון הרע, חמדה ותאווה. כי שורש כל החטאים הם חטאו של אדם הראשון. תמיד מסתכלים בשורש, שהיה החטא הראשון בעולם. והראשון הוא תמיד השורש לכל הבא אחריו. תמיד תראה איפה התחיל הראשון, כבר דיברנו על זה. שהאות הראשונה בתורה, מה היא? איפה מופיע? רואה תת בחלום, אומרת הגמרא בבא קמא. מה זה? יצפה לטובה, כי הפעם הראשונה מופיע טובה. החטא הראשון איפה היה? אדם הראשון. ובחטא עץ הדעת מצאנו אלו הגימל עבירות. בחטא עץ הדעת מצאנו את 3 העבירות. מה זה? לשון הרע בנחש, שדיבר לשון הרע על בורו, מה הוא אמר לאדם הראשון? מה הוא אמר לחווה? את יודעת למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לאכול מעץ הדעת? כי כל אומן שונא בני אומנותו, לשון הרע. וחמדה ותאווה כתיב בחטא אדם הראשון, כי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ למאכל. אומר הספר יוסף אנגל, חמדה זה על ממון חברו, חומד ממון חברו, תאווה זה הריות. מכאן אומר רב יוסף אנגל שבחטא אדם הראשון היו 3 חטאים, לשון הרע, חמדה ותאווה. תאווה, מה אמרנו תאווה? תאווה זה הריות. איפה היה הריות? אומרים חז"ל, הנחש אישיאני ואוכל, אומרת הגמרא, שבת קמ"ו, בא הנחש על חווה והטיל בזוהמה. אז היה כאן הריות. חמדה זה גזל. איפה היה לך גזל? מה אתה לוקח מהפרי הזה? אמרת לך לא לגעת בזה. אמרת לך לא לגעת בזה. למה אתה לוגע בזה? אתה נוגע בעץ הזה, מה השורש של זה? גזל, אני לא מרשה לך. אמרת לך מכל עץ הגן אכול תאכל, זה לא. אז אם אתה לוקח את זה, אז מה אתה עושה? אתה גזלה. אז יש לנו לשון הרע, גזל ועריות. והנה תמצא בגמרא מכות חב ג'
גזל ועריות נפשו של אדם מתאבה להם ומחמדתן. חז"ל מחברים לנו את גזל ועריות שהאדם מתאבה להם. למה? כי זה השורש של חטא אדם הראשון. ודוד המלך חיבר את כל השלושה בפסוק אחד. תהילים מזמור נון. אם ראית גנב, ותרץ עמו. ואם מנעפים, חלקך. פיך שלחת ברעה, ולשונך תצמיד מרמה. תראו מה עשה כאן שלמה דוד המלך. את שלושת האבונות האלה חיבר. ראית גנב ותרץ עמו, מנעפים חלקך, יש לך גזל, מנעפים עריות, פיך שלחת ברעה, ולשונך תצמיד מרמה. מה זה? לשון הרע. לא. נו. אז מה אתה שואל? כן. אז הוא הלך לישון, אז מה? אז היה מגרש, נו, אבל בינתיים הוא לא גרש, הוא הלך לישון. אבל היה הריון. מה? מי אמר שהוא אשם? האישה אשמה. אבל העריות זה אצל האישה, זה לא אצלו. נו, אז זהו. מי אמר שהוא אשם? הוא לא הרדים אותו. מה אתה רוצה הרדים אותו? הוא הלך לישון לבד, הוא לא הרדים אותו. זה לא היה תחת ניתוח. הוא הלך לישון, הוא עבר ניתוח באותו יום, מתעייף מהניתוח. הוא הלך לישון כי הוא היה עייף, הוא עבר ניתוח באותו יום. אסור לישון היום, אבל אדם הראשון היה עייף. מה אתה יכול לעשות? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יום ידברו. טוב רבותיי, אומר לנו הספר אוצרות יוסף, תפארת יוסף. אוצרות יוסף, דרשה לשבת תשובה. שלושת החטאים האלה, לשון הרע, עריות וגזל. ובזה יובן שיום הכיפורים מכפר על כל החטאים שבתורה. שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם. והנו מצינו בעבודת יום הכיפורים כפרת אלו הגימל. וגאו גזל ועריות הם חמדה ותאווה. כי מדרגת יום הכיפורים הוא כנגד הדיבור שלא תחמוד. מופיע בתנת ואליהו, זוטה פרק חב ב', מפני מה ניתנה קורת רוח בעשרה ימים אלו, מראש השנה ועד יום הכיפורים, כנגד עשרת הדיברות. עשרת הדיברות מכוונים כנגד עשרת הימים האלה. והיינו שעשרת ימי תשובה הם כנגד עשרת הדיברות. ועיין ביערות דבש, שכתב מנפשי, שבית ימי ראש השנה הם יום האריכתא, זה גמרא במסכת ביצה, משום דהם כנגד בית הדיברות הראשונות, אנוכי ולא יהיה לך. ונאמר בחז"ל שאנוכי ולא יהיה לך בדיבור אחד נאמרו, אם דיברו אחד, לכן שני ימי ראש השנה הם כיום אחד. ועל כן בית הימים הם יום האריכתא. על פי זה תמצא שמדרגת יום הכיפורים הוא כנגד דיבור דלא תחמוד ולא תתאווה. על כן יום הכיפורים הוא בניגוד וביטול החמדה והתאווה, ועל כן בתוכו לכפר עליהם. וזהו העניין שקוראים במנחה ליום הכיפורים פרשת העריות, ומפטירים ביונה דכתיבי וישובו איש מדרכו הרעה, ומן החמאס אשר בכפיהם, הרי שהוזכר גזל בפרט. ועוד מצינו כפרה ביום הכיפורים על העריות בפרט, במה? בשעיר המשתלח לעזאזל. ואמרינן ביומד אף סמך זין שבא לכפר על מעשה עוזה ועזאל, היינו על עריות, שנאמר ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. וגזל גם כן נזכר ביום הכיפורים בתפילת נעילה למען נחדל מעושק ידינו. וגם ללשון הרע מצאנו בו כפרה מיוחדת ביום הכיפורים. למה? פעם אחת בשנה נכנס הכהן הגדול לפני ולפני, ממה הוא נכנס? עם כתורת. מה בא לכפר הכתורת? אומרת הגמרא, כתורת מכפרת על מה? לשון הרע. שואלת הגמרא, הרי המעיל מכפר על לשון הרע. אומרת הגמרא, המעיל מכפר על לשון הרע שבכל. כתורת מכפרת על לשון הרע שבחשאי.
אז מה זה כל קטורת? כל יום זה מחשאי. אז מה זה מה שקטורת נכנסים בלפני בלפנים, והקטורת הזאת היא דקה מן הדקה. יום הכיפורים זה דקה מן הדקה, כותב על זה. כותב על זה המהר"ל. למה דקה מן הדקה? כי כל יום מחפר הקטורת על לשון הרע בפועל. וביום הכיפורים הוא מחפר גם על אבק לשון הרע. אבק לשון הרע, לכן הקטורת תכונה דק דק לחפר על עוון לשון הרע. ואם כן תמצא שיום הכיפורים יש כפרה וסילוק אלו הגימל, לשון הרע בקטורת חמדה ותאווה, שמחפר ומסלק אותו לגמרי. הוא מחפר אלו גימל שורשי החטאים, ומשחפר שורשי החטאים בעולם, שמסתלק השורש, מסתלק הכל. עד כאן רבי יוסף אנגל דרשה לשבת תשובה. מה? מה עושים ביום שאין קטורת? אומרים קטורת. ולשאל מה? פרים שפתנו? מה? מה מה? מה זאת אומרת? כל הבגדים של הכהן הגדול. מה עוזר ציץ מחפר על עזות פנים? מה מחפר? לא, אבל יש, זה מחפר גם על רצח. הבגדים מחפשים גם על שפיכות דמים. מה זה עוזר שפיכות דמים? מדובר אחד שופך דמים, אין עדים להרוג אותו. אין עדים, לא היה עדים והתראה. הרג אותו, אין עדים. אז מה, נשאר האבון הזה? אז שזה בא יום הכיפורים, בגדי הכהן הגדול מחפרים, כך אומרת הגמרא. טוב, רבותיי, לאחר כל ההקדמות האלה, אני רוצה לומר יסוד אחד נפלא, מזה אני רוצה להגיע לאיזושהי מסקנה. מקווה שהדברים הם נכונים. כותב השפת אמת בפרשת נשוא, בשם החידושי ערים, ואמר לי, אדוני מוריס קני, למה נמצאת פרשת וידוי והתוודו את אבונם? איפה הוא נמצא? בגזל הגר. למה? לפי שכל אבון שאדם עושה, יש בו גזל. למה כל אבון שאדם עושה יש לו גזל? משום דבר אחד, משום שאדם יודע ומכיר שכל החיות שלו בא מהשם יתברך, ונתן לאדם גוף כדי להשתמש בו למה? במצוות. נתן לך עיניים לראות דברי תורה, ואוזניים לשמוע דברי תורה, ומוח לחשוב מחשבות טהורות בתורה, ובמקום זה מה עשית? לקחת את הגוף הזה ותימת אותו. זה מה שאומר תפילה זקה. לקחת את הגוף הזה והשתמשת בו לדברים אסורים. אומר הנכד שלהם בספרו אברה דדשה, למדנו מכאן שוידוי על אבונות נמצא בגזל הגר. למה שמה? כי כל אבון וכל חטא יש בו גזל. החטא הוא לא רק חטא פרטי. לשון הרע זה חטא, אבל לשון הרע כולל גזל. לקחת את הלשון שלך, לקחת את הפה שלך, את השיניים, את כל חמשת החלקים של הפה, והשתמשת בו בלי שהקדוש ברוך הוא מרשה לך. זה גזל. במה? אז לכן זה מופיע בגזל הגר, שאין לך למי להחזיר. לכן זה מופיע דווקא בגזל הגר. גזל הגר התורה מדברת שאין לך למי להחזיר, כי אין לו יורשים. אז לכן התורה מדברת שמה. רבותיי, אם ככה נוכל לומר דבר נפלא ביותר. יום הכיפורים זה יום של כפרת אבונות. יום הכיפורים אתה מחפר על כל האבונות שישנם. אבל תדעו לכם דבר נוסף. האדם הראשון אחרי שחטא ואכל מעץ הדעת, אומרים חז"ל, כשהוא בא לקחת מהאילנות עלים כדי להתכסות, אף אילן לא נתן לו להתכסות. היחיד שנתן לו מי זה? תאנה. למה תאנה? אומרים חז"ל, בדבר שבו הוא חטא, הוא נתן לו להתכסות. אומרים חז"ל, בשעה שהאדם חטא, אומר הברכיה במדרש רבה, כשבא האדם הראשון לקחת מהאילנות, צעקו לו האילנות. מה צעקו לו? מה צעקו לו? גנב! לכל עת שהוא ניגש צעקו לו גנב! למה גנב? לקחת מהעת שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לך לקחת. אתה גונב דעת הבריות!
אומר המדרש, למה דעת הבריות? מה חשבת שהקדוש ברוך הוא לא רואה אותך? לקחת מהעץ, חשבת שהקדוש ברוך הוא לא רואה? אכלת מהעץ, מה חשבת? גוי נדע סבריאס. אתם יודעים מה חז"ל אומרים בגמרא מסכת בבא קמא דף ע"ט? כמה חמור עונשו של גנב יותר מגזלן. למה? כי גזלן לא מפחד, לא מהקדוש ברוך הוא ולא מבני אדם. אבל הגנב ממי מפחד? הוא מפחד מבני אדם, לא מפחד מהקדוש ברוך הוא. צעקו לו לא גזלן, צעקו לו גנב. למה גנב? כי מהקדוש ברוך הוא אתה לא מפחד. לכן צעקו לו גנב, ועל גנב העונש הרבה יותר חמור. רבותיי, כשהשטן בא לדבר, אומר המדרש בתהילים, מה הדבר הראשון, איך הוא פותח את יום הכיפורים? המילים שלו, עם ישראל, גנבים. מה אומר עם ישראל גנבים? ריבונו של עולם, נתת להם גוף, נתת להם תורה, אמרת להם מה מותר, מה אסור. לקחו את הגוף שלך, מה שנתת להם. לוקחים את הגוף הזה, ומה עושים איתו? לוקחים את הגוף הזה ומשתמשים בו נגדך. אז מה השטן מקטרג? על מה הוא מדבר? גנבים! רבנו יונה לא סתם כותב כך, שאדם בא להתוודות לפני הקדוש ברוך הוא, מה הוא מתוודא? כבושת גנב כי יימצא. המדרש מה אומר? משל לקט של ליסטים שחבשן המלך בבית האסורים. למה ליסטים? למה לא מרגלים? למה לא שודדים? מה התשובה? דבר אחד, האבון המרכזי, עוד לפני שאתה מדבר איתי על לשון הרע, עוד לפני שאתה מדבר איתי על לא תטור אחל ובכם ואחרי נחם, עוד לפני שאתה מדבר איתי על איסור שמיעה, עוד לפני שאתה מדבר איתי על... דבר ראשון, נתן לך גוף. נתן לך גוף. אמר לך איך תשתמש בגוף הזה. משל, למה הדבר דומה? אחד, בקש ממישהו, אפשר לקחת את הרכב שלך קצת לעשות הובלות, אני צריך להעביר דירה מקום למקום. אחרי זה יתברר לך שלא רק שהוא לא לקח את הרכב כדי להעביר מקום למקום, הוא לקח את הרכב שלך כדי לעזור למתחרה שלך. לקח את הרכב, לקח את זה, אני יודע, לקח את הרכב של אוסם כדי לעזור לאלית. אני לא יודע אם זה לא קרטל ביניהם, אין לי מושג, אבל... לקח את זה, הם ביחד? לא, זה לא דוגמה. לקח את אוסם כדי לעזור לתנובה. תנובה זה של הסינים, לא שייך, טוב, בקיצור. בקיצור, לקח את זה כדי לעזור לזה. אתה לוקח את הגוף שהקדוש ברוך הוא נותן לך, נתן לך גוף. נתן לך גוף ואתה משתמש בו למה? כדי רחמנא ליצלן, להשתמש בו בכוחות הסתרא אחרא. השטן לפני שהוא מתחיל, לא מדבר לשון הרע ולא מדבר על שמירת העיניים ושמירת האוזניים, לא מדבר על שום דבר. ריבונו של עולם, תדע לך, עם ישראל גנבים. גנבים! אם ככה בשיעתא דשמיא יש לנו כאן פשט חדש לגמרי. שבאים לתפילת נעילה, תפילת נעילה היא הסוגרת את יום הכיפורים. תפילת הנעילה, מאיפה לומדים את תפילת הנעילה? תפילת הנעילה נלמדת גם כי תרבות תפילה אינני שומע, אומר הירושלמי. תרבות תפילה, לא שומע. למה? ידכם דמים עליהו. יש לכם דם על הידיים, דם זה לאו דווקא, כתוב דם הכוונה. אבל הגוי מבינה לומד דמים להרבה דברים. הוא לומד דברים, אומר הגוי מבינה, על כל האבונות הוא לומד על זה. לא כרגע הזמן לדבר על זה בציבור. דבר דברים נוראים. אם ככה, בחר רבנו יונה להביא במדרש, משל לקט של ליסטים, שחבשן המלך בבית האסורים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו ניגשים ליום הכיפורים. ארבעה ימים, מהימים הטהורים והקדושים הללו, כבר יומיים ראש השנה, צום גדליה, יום יום חמישי, יש לנו עוד חמישה ימים עד יום הכיפורים. רבותיי, אלה הימים של קרבת אלוקים הכי גדולה שישנה. אין ימים של קרבת אלוקים, חז"ל דורשים את זה, דירשו השם באימא צור, אומרים חז"ל באימא צור מתי, אלה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. באימא צור! אבל כגודל המעלה של היום הזה, כגודל המעלות של הימים הנפלאים הללו, כך גודל התביעה. חז"ל מלמדים אותנו רבנו רבי צלה בכוכבי אור. יש לו מאמר נפלא. כותב כוכבי אור, אומר, אני לא מבין. חז"ל מביאים סיפור בגמרא במסכת יומא דף פ"ז. רב היה לו עסק עם קצב אחד. היה לו עסק עם קצב
ורב הגם מנחה, ערב יום כיפור, אין עבירות שבין אדם לחברו מחפרים אלא שירצה את חברו. הקצב הזה פגע ברב, האמורה הגדול רב, פגע בו בעיני כולם. רב ימתין לו, בוא תתפייס, ערב יום כיפור במנחה. הקצב לא בא. הקצב עסוק, רבותיי, זה לא היום, יש מקרר, קנית בשר, שמת במקפיא. פעם לא היה דברים כאלה. אנשים שחטו בקר לפי רשימה. עברו במושב 50 משפחות, כמה קילו אתה רוצה? 3 קילו. כמה אתה? 5 קילו. ככה זה, ככה שקלו, כל אחד רוצה 100 קילו בשר, שחטו עגל. לא שחטו פרה, מקסימום יסיב בו מקרה לסוכות, שמחת תורה, יעשו קוביות, יעשו ברשת, יעשו פלייש 5, פלייש 4, צלעות, קרניים, אין. קנו לפי משקל, משקל כל אחד מה רצה. מה קורה אם נשאר לו? הוא לא מצא עגל קטן, רצה רק עגל 190 קילו, ויש לו בקשות ל-50 קילו, 50, מה עשה 40 קילו? זה רק לפח. היה צריך לשבת בחנות ולעשן את הבשר הזה, או לעשן אותו, או לשים אותו על אש קטנה. אש קטנה, לשים אותו שיתבשל 3 ימים באיטיות, ככה בלה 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 קצת בועות. גם זה לא עם גז. אין גז. עם מה היו מחממים? עצים, מביאים עצים. לדעת לעשות עצים שיהיה בדיוק מידה כזאת של חום שלא תשרוף את הבשר, לא... פרוצדורה. מגיע ערב כיפור בשעה 2 בצהריים, אחד מנחה, 2, רב רואה הקצב לא בא, אומר, בטח היום שחט עגל. צריכים להודיע, טוב את בנו לא תשחטו ביום אחד, אומרים חז"ל, אחד הימים שמודיעים, זה ערב יום כיפור. למה? כולם שוחטים, כולם אוכלים בזר, לקיים מה שנאמר, וניתם את תפשותיכם בתשעה בחודש, הם חז"ל, וכי 9 מתנים. אלא אומרים חז"ל, כל האוכל בתשיעי מעלה עליו הכתוב כאילו התענה, 9 ו-10. מגיע 2 בצהריים, רב הולך אל האטליז, פוגש אותו אחד המוראים, אומר לו, איך הקעז ילמר, איפה אתה הולך? אמר לו, לסיוס אלפלניה, אני הולך להתפייס עם הקצב, אמר אותו, הולך לחסל אותו. הכירו את הקצב הזה, ברנש לא פשוט. מגיע הרב אליו לחנות, נעמד בפתח החנות, מסתכל הקצב, מי בא 2:20? מישהו בא עוד לקנות בשר? מסתכל, אומר, אתה? לך מפה, הוא אומר. לתימיל תבדך, תסתלק מפה. ורב הלך הביתה. אבל הקצב צריך להמשיך לעבוד, מה, בבשר? תפס גרזן, אומרת הגמרא, תח! נתן מכה, אחד מהחתיכות של הבקר, אף לו בראש, תק, הלך לעולמו. כולם יודעים, יום הזיכרון של הקצב, מתי היה? תשרי. זה לא נפקא מינה, כי בין כל אומרים תחנון. גמרנו. נפטר. צדק אותו המורה שאמר, הוא הולך להרוג אותו. רבותיי, שואל רבי צלב בלזר בכוכבי אור, שאלה נפלאה. מאיפה רב למד את ההלכה הזאת, אם הוא פגע בי, אני צריך ללכת אליו להתליז? מאיפה הוא צריך לזה? פגע בי, הוא צריך לבוא איפה? אליי הביתה, מה הולך אליו? הוא פגע בי, אני הולך אליו, ואיפה מצאת הלכה כזו בשולחן ערוך? מה התשובה? למד את זה מהקדוש ברוך הוא. גם משה רבינו הלך לקורח. אבל הקדוש ברוך הוא מגיע אלינו כדי שנתפייס איתו, דרשו השם להימצוא, קראו באותו קרוב, הוא בא אלינו, להתפייס איתנו. רבותיי, אבל כתוב כאן דבר נומה, אומר רבי צלה. לקצב היה מגיע עונש מוות. אם היה מגיע עונש מוות, אז מה? היה צריך למות ברגע שהוא פגע ברב. ביום שהוא פגע בו היה צריך למות. למה הוא מת היום כשרב הגיע אליו? למדנו מכאן שעד שרב לא בא אליו הוא לא התחייב מיתה. כשהוא הגיע אליו, הוא התחייב מיתה. אומר רבי צלה, הקדוש ברוך הוא יושב למעלה כל השנה, 10 ימים הוא בא אלינו. מי שלא חוזר בתשובה, יש עליו תביעה עצומה. רבותיי, אנחנו צועדים 6 ימים, 5 ימים עד יום הכיפורים. אתם יודעים מה זה 5 ימים? בסך הכל 120 שעות, בסך הכל. 120 שעות עד יום הכיפורים, אל היום הגדול הזה. כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם. הנביא אומר, ורחץ השם צועד בנו ציון. הקדוש ברוך הוא רוחץ אותנו. אומר רבי עקיבא, לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם? יש לכם מושג מה זה יום כיפור? ורחץ השם צועד בנו ציון. אתם יודעים מה זה רחץ השם צועד בנו ציון? אתם יודעים מה זה רע? שלכל יהודי בעזרת השם הכל יפקוד, הוא יפקוד אותו בבית מלא ילדים. מלא, כל חשוכי בנים הקדוש ברוך הוא יפקוד אותם בזרע של קיימא. וכל אלה שלא התחתנו הקדוש ברוך הוא ימציא להם זיווג מהר.
בן אדם ברוך השם נולד לו ילד בסייעתא דשמיא, מוישלה. מוישלה נולד ברוך השם. שנה וחצי ברוך השם, הילד בחדר. ברוך השם, צועק אבא, אבא, אמא, שניהם יושנים שנת ישרים ברוך השם. הילד לא הלחם ולא... עשה מה שצריך לעשות. אחרי שנת לילה. תשלחו לי על התיאורים, אבל צריכים להיכנס לזה כדי להבין מה זה, מה זה עבירות! האדם, ילד כזה קטן, מלוכלך לו. הוא קורא, אבא, אמא, אבא, אמא, ישנים ברוך השם. 5:30 בבוקר, הלכו לישון באחד, גמרו כביסות, ו10 ילדים. הוא פותח את החיתול. לוחץ לו. הוא פותח את החיתול. מה הוא רואה בתוכו? תשלחו לי, ג'יפה. בתוכו. הוא לא יודע מה זה. הוא רואה דבר רך בתוכו. צבעוני. מה עושה? לוקח קצת מקדימה. קצת על הראש, קצת על הקיר, קצת על המגר, קצת, ברוך השם, מפזר את זה, ברוך השם, צבעים ורודים, כל החדר, ברוך השם. האמא שלו מתעוררת, אומרת, יש פה שקט, מדהיג, נכנסת לחדר. אוי, אוי, מה היה עושה אדם זר, רואה כזה מן מראה? סוגר הדלת, שוו! נכנס למעלית, תופס את המרחק הכי גדול, שחס וחלילה לא ייכנס לו הריח לאוזניים. מה עושה אמא? מוישלה! איזה מותק, איזה מותק. לוקחת אותו אמא ג'יפה, מכניסה אותו בתוך האמבטיה, פותחת לו מים, לא קר ולא חם. שמוישלה לא יהיה לו קר מדי. לא יהיה לו חם מדי. יעשו לו מה שנקרא... ככה פושר, עם הצינור, עם הזרנוקה. לוקחים זרנוקה, שמים לו דוקטור פישר. מלמעלה. מנקים. זרנוקה. יוצא הבן אדם. חדש, עם טלטל במרכז. ברוך השם. איזה יופי! ברוך השם, חדש! אחרי זה מכניסים אותו למשטח, שמים לו מוישלה, בוא תראה בגד חדש. שמים לו חומר כזה, אני לא יודע איך קוראים לכל החומרים האלה. שמים קצת פפר, פודרה וכזה, מין מלח וסוכר, שמים מכל הכיוונים. ברוך השם, מושכים אותו בשמן המשחה, שם מבסוט. מוישלה, כמו חדש, כמו חדש. מי יכול לעשות את זה? רק האמא. ורוחץ השם צועס בני ציון. אבונות זה צועה. זה סירחון, אומרים חז"ל. סירחון. כולנו יודעים שהינוקה שמביא הזוהר, הינוקה ראה שני המוראים שלא קראו קריאת שמע. שני המוראים שלא קראו קריאת שמע, הזוהר מביא את זה כמדומני פרשת בלק. מה הוא אמר לאבא שלו? אבא שלו אומר, לך תקבל מהם ברכה. מה הוא אומר? הוא לא הולך לקבל ברכה, למה לא? אומר, אבא, יש להם ריח, יצא מהם ריח. ריח? מה קרה? הם לא קראו קריאת שמע. היו עסוקים במצווה, פטורים מן המצווה. אבל ריח של מי שלא קרא קריאת שמע יוצא מהם ריח. זה ממישהו שביטל קריאת שמע כי היה עוסק במצווה. רבותיי, מה אחד ביטל קריאת שמע? לא בגלל שהוא היה עוסק במצווה. כי היה עוסק בעבירה. רבותיי, הגיע הזמן קריאת שמע. הגיע הזמן, השעון צלצל. היה לו בישיבה אחד כזה, המשגיח תמיד היה בא להעיר אותו. יום אחד המשגיח התעצבן עליו ככה, צק בחדר, וואו, קום, ביש לך. הבחור באמת נפגע ככה, דמקי נשמתו, ב9 המשגיח חוזר לחדר, רואה אותו יושן. אומר, תגיד, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש, הוא אומר, כבר קמת? אומר, כבוד הרב, אין לך מושג איזה מלחמה היה לי בין היצר הטוב ליצר הרע. אין לך מושג! אומר לו, נו, אז מה קרה? אומר, היצר הרע ניצח. אז למה לא קמת, אומר? הייתי כל כך עייף מהמלחמה שנרדמתי. נלחם! אז זה כבר לא עוסק במצווה. פשוט ביועדים! איזה סירחון זה. מגיע היום הכיפורים ורחץ השם צועד בנו ציון. הקדוש ברוך הוא רוחץ אותנו. אדם שיוצא מיום הכיפורים בלי להרגיש הרגשה. ברוך השם, נקי, נקי, ברוך השם, נקי! התנקיתי מהג'יפה, נקי. זה יום הכיפורים.
כמה נשאר לנו? 120 שעות. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם. שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו שנתן לנו את היום הנפלא הזה, שלא נפסיק רגע אחד לחייך לקראת יום הכיפורים. היום הגדול שהקדוש ברוך הוא מנקה אותנו. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה שלמה, והקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו בספרם של צדיקים גמורים, שנזכה לשנה טובה, לשנים טובות ומאושרות, ונזכה השנה לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.